טוב, אין פה ראייה למתחם ההוא. אנחנו צריכים ללחוץ כנראה צפון על ה... רגע, שימו לב מצפונכם, יש את הברדם, כן? איפשהו. חפש את המטרות במתחם, אבל ממש קשה לראות. כן. יש שם שני רכבים. מה אתה עושה? הנה, זיהיתי מטרה. אני מגיע. בוא, לושס, נעשה צפונה. כי החבר'ה עם הברדם מסתכלים אותי. אני מגיע. רק הפלתי, אבל לא הצלחתי לעשות קיל. נראה שהם התקדמו צפונה שם. יש שם שני רכבים במתחם, אתה ראית? אני לא מסתכל על המתחם, מחפש צפונה. כי יש שם מטרות פתוחות. אז זה המטר, הנה, הברדה מצפון, עדיין איפה סגי? מה? במתחם, במתחם, לא מתחם. איפה שהשני רכבים. טוב, זהו, די. לאסתי, אין אישי. יוני, אתה פתוח מאוד. אני אומר לכם, הברדם, אני... אני איתך, אני איתך. לא, אתם לא צריכים, אני פשוט מחפש, שלא יבואו לנו מצפה. הוא מת, יפה. לא, תמשיכו שם, אין טעם שזה...